למה החלון לא יוחלף? יש אשכולות. למה יש שתי כאלה? לא לדחוף, יש מספיק מקום לכולם. הוא לא עשה ניקיון יסודיה. הוא לא עשה רק בפנים, לא בחוץ. איפה בנצי? בנצי הבטיח שהוא מנקה את האוטובוס. אני פה. הבטחת שאתה מנקה את האוטובוס. את החלונות, זה יפה כדי עוד לא ניקה את הבית, מה קרה? את החלונות הבטחת. ככה הוא אמר. אני אומרת מה שהוא אמר. הוא אמר, את לוקחת אותו יותר מדי ברצינות. כן. תרגעי. הוא כבר בגיל שאפשר להיות רציני. לא. ההפך, חזרים למקורות. טוב, ככל שהם קטנים גדולים יותר, הם תינוקות יותר. תזוכלר. יעברו ויעבדו. אפשר פה לעצור, לא? כן, בואו יצא.